שלום לכולם, וחזרתם לערוץ שלי של שובל ביוטי. אז בסוף הסרטון אני מבקשת בבקשה אם אתם יכולים לעשות לייק ותגובה, תאמרו לי מה אתם רוצים לכם. חכו רגע. טוב, חזרתי, הייתי צריכה לקחת משהו. אז מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה להכין סליים. זה סליים בלי דבק, בלי פרסיל ובלי הבורקס ובלי קורנפלור. אז מה שנעשה היום זה, בואו נתחיל. טוב, אז מה שאני צריך כדי להכין את הסליים זה סבון של כיף, צבע סגול, קונים את זה בסופרסל או בכל מיני דברים. בסוף הסרטון אני אומר לכם איפה כל דבר קונים, אבל נראה לי הכל בסופרסל. זה ג'ל שיער, לחוט מעצבת לבניית טלטלים עגולים, לשיער. משהו לשים פה מצריכים